שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילאים. אתכם שוב איגל מאיגל סמד טויז. היום אני הולך לעשות טיפה משהו שונה מבדרך כלל. היום אני הולך לעשות מה שנקרא אנבוקסינג, יענו פתיחת קופסה של משהו שהגיע אליי מחול, שהזמנתי. אני בעצמי לא בטוח ב-100% מה הגיע, כי יש עוד כמה זמנות בדרך, אז זה יפת גם לי, בדיוק כמו שזה לכם. לפני זה אני רוצה לציין עוד כמה דמויות שאני הולך לזכור בעתיד. אחד מהם זה ממרה מהגרסה החדשה של Thundercats. מי שמבוגר אולי זוכר את הסדרה בשנות ה-80 של Thundercats, אני מאוד אהבתי אותה, יש לי דמויות גם מהסדרה הזאת, תוכלו לראות את זה בגלריה, יש לינק באינפו של הסרט. אז יש ממרה, הם עשו רימייק לסדרה הזאת, אני הולך לזכור אותו, אני ממש דלוק על הדמות הזאת, אני רואה שיש פה מלא ארטיקולציות, יכולות תנועה והכל. זה דמות אחת, תודה לאשתי שלא הרגה אותי עדיין, עם כל הקניות שאני עושה של הדמויות בתומכת בי. ליינו, בדיוק מאותו סיפור, מתוך Thundercats, הרימייק שהם עשו, אז מצפים לזה. ועכשיו לקטע המעניין, פתיחת הקופסה שהגיעה. משהו קצת מוזר, הפעם ראשונה שבעצם גבו ממני מכס. אני כל הזמן עושה משלוחים מחול, ובדרך כלל אף אחד אפילו לא נזכר ולא מבקש, בייחוד שזה חבילות פחות מ-$100 בכלל, אין לנו מה לדבר, ומשום מה החליטו לחייב אותי גם במכס הפעם. בואו נראה. אגב, החבילה הגיעה מביג בג טוי סטור, חנות מצוינת בארצות הברית לקנייה של דמויות, סרטונים וכל מיני דברים. בואו נראה. דבר ראשון, יכול לראות, הם באמת עשו פה פצפצים. אשתי בטח תהנה מכל ה... אפשר לעשות פה, טוב, לא משנה. בואו נראה. קודם כל, תראו איזה דמות מדהימה. יש לי פה את קולוסוס, קיבלתי. זה מהאקסמן, הוא ענק, הוא יפה יפה. אני כבר מת לזכור אותו, לאט לאט. נעשה את כולם. יש לי אותו, מה עוד קיבלתי היום? וואו, זה פשוט וואו. הענק הירוק. וואו, אני פשוט מתרגש מהדמות הזאת, דמות ענקית, פשוט ענקית, והיא עדיין לדעתי מתאימה ל-6 אינץ' שאני אוסף, כי הענק הירוק הוא הרבה יותר גדול מהדמויות הנורמליות, הוא גדול כמעט פי 2, אז זה הגיוני שהדמות הזאת היא באזור ה-10 אינץ'. ואחרון חביב אני רואה בקופסה, וואו, חברים, זה רבותיי, זה קיט, מכונית מהסדרה של פעם, סדרה שנקראת Night Rider, אביר על גלגלים. וואו, יש פה אפילו טריימי, בואו נראה אם זה עובד. אפשר לראות את זה פה, בואו ננסה עוד פעם. וואו, יש אורות, יש זה, כמו בסרט, מגניב. אני לא יודע אם אתם מכירים, זו סדרה של שנות ה-90, אני אישית מאוד אהבתי אותה, גם ניסו לעשות גם לסדרה הזאת רימייק באיזשהו שלב, אבל זה כנראה לא תפס, הם עלו עונה אחת וסיימו. טוב חברים, זה הכל, זה מה שהיה לספר, הרבה תודות לכל החברים שבזכותם קניתי את הדמויות האלה, שנתנו לי כסף ליום הולדת, בשביל שאני אוכל לקנות דברים שאני אוהב, שזה כמובן דמויות וצעצועים. אני מתלהב מהם, חבל על הזמן, הענק הירוק, זה פשוט מדהים, מדהים הגודל הזה, וואו. פשוט וואו חברים, אתם מוזמנים לכתוב לי, לשאול אותי שאלות, מה שמעניין אתכם, הגלריה שלי כמו שאמרתי, יש לינק אליה באינפו, תירשמו לי לערוץ שלי, ככל שיהיה לי יותר נרשמים ויותר הערות מכם ותמיכה מכם, אז כמובן שיהיה לי יותר פשוט לעשות את כל הדברים האלה. תודה רבה לכולם, היה איתכם איגל מאיגל מד טויז, תירשמו לערוץ, ביי ביי.